במדים ניצבים כאן בשעה זו 6 מיליון קטגורים. אכן לא יוכלו לקום על רגליהם, לשלוח אצבע מרשיעה כלפי תא הזכוכית ולזעוק כלפי היושב שם, אני מאשים. מפני שאפרם נערם בין גבעות אושוויץ לסטוק טרבלינקה, נשטף בנערות חולים וקבריהם פזורים על פני אירופה, לאורכה ולרוחבה. ובכן, הלכת אלף איש. הלכנו אלף איש. מצאת את עצמך ליד אמך. כן, אני מצד ימינה, מימינה, אחי משמאלה. כך הלכנו. מה אמרה אמא? תגידו שמע ישראל, נמות כיהודים. הקבוצה הראשונה התחילה ללכת בשורה עורפית. האם הוא אמר לכם מה יקרה לכם? שעומדו בקרש? אנחנו כבר לא צריכים... מה הבנת? הבנו שהקטנים, אילו שלא מגיעים לקרש, הגובה שלהם לא מגיע עד לקרש, הולכים למוות. כך? כן. נמצאים בתוך אולם גדול שדומה למת מחץ. תפקדו לתלות את הבגדים, להתפשט ולתלות את הבגדים על המסמרים ונזכור את המספר הסידורי של איזה פלים שמתי שאנחנו יוצאים שנדע מאיפה לקחת את הבגדים שלנו. כמובן, זו טיפה גניבה דעת ואנחנו ידענו זאת כבר. צצה אחת כנראה הוזרקה שנייה לפני כן ולכן נפלה לתוך המחנה שלנו, לתוך צלטנלאגר, וראיתי למחרת אנשים שאוכלים בשר בני אדם. אסירי המחנה? כן. אכלו בשר אסירים אחרים? כן.